שלום לכולם, שמי אסף מוזס, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, אני בא מעולם האווירונאוטיקה, הכרה, ובנוסף אני אחראי לתחומים כמו רובוטיקה, מערכות אוטונומיות ומידול פיזיקלי. היום אנחנו נכיר את כלי ה-System Identification, שמאפשר לנו לייצר מודלים דינמיים של מערכות לינאריות ולא לינאריות, מנתוני קלט פלט מדודים. רק אני אציין שאת התכנים האלה אתם תוכלו לצפות בסוף, אנחנו נפרסם אותם ונשחרר אותם. אם יש לכם שאלות, יש לכם פה את המייל שלי, aviasafm, את systematics.co.il. אוקיי, אז מה זה בכלל הכלי System Identification? System Identification הוא כלי למידול מבוסס נתונים, שיכול לעמוד ולשערך מודלים מתמטיים מתוך נתונים של קופסה שחורה, או כיוונון מודלים ופרמטרים במטלאב, כלומר קופסה אפורה. רק כדי לתת את ההבדל בין השתיים, קופסה שחורה זה מודלים שבהם ההתנהגות תחת עיני ידועה לנו בפועל, ואנחנו יכולים לזהות אותה על פי הנתונים קלט ופלט בלבד, וקופסה שחורה, הגרי בוקס, זה בעצם מבנה מודל שידוע לנו כמערכת משוואות, אך הוא מכיל פרמטרים שאנחנו לא יודעים אותם ורוצים לכוונן. אז מדוע הכלי הזה פותח? אוקיי, בכדי לאפשר למצוא מודלים שבהם התובנה המתמטית איננה זמינה, הוא מאפשר לנו בניית מודלים מהירה, כאשר תובנת המערכת מיותרת. אוקיי, אם קיבלתי מערכת ולא אכפת לי איך היא ממודלת בפנים, אלא מעניין אותי איך היא מתנהגת, אני רוצה למצוא ביטוי מתמטי שקרוב אליה, אבל אני לא רוצה לממש את זה בדיוק, אם זה במטלאב או בסימולינק. סיבה נוספת שאני אשתמש בזה זה בכדי לקבל מודלים גסים ובעצם מופשטים יותר, שהם זולים לי מבחינה מחשובית, מבחינה מתמטית, ולעבוד עליהם שהם עדיין קרובים מספיק למערכת שלי, גם אם זה בתחומי עבודה מוגדרים. הכלי הזה מיועד בעיקרו למהנדסי בקרה שיש להם את הנתונים, את הקלטים והפלטים, אך הם רוצים למדל את המערכת, והם לא רוצים למדל אותה, כמו שאמרתי, על פי המשוואות הדיפרנציאליות, אז אני יכול למצוא את הביטוי המתמטי. כל מי שרוצה לאפיין את התנהגות העבר ולחזות את ההתנהגות העתידית, יש כאן אפשרות גם לעשות פרדיקציה או פורקסטינג למערכת, אם זה במערכות כמו מערכות כימיות, מערכות פיננסיות, מערכות אלקטרוניות. יש לנו אפשרות להשתמש פה גם ב... wavelets, סדרות של זמן, time series, רשתות, neural networks, רשתות עצביות, ובעצם מאפשר לנו גם לשערך מערכות לא ליניאריות, וכמו למשל רוויה, אזורים מתים, דברים שמשפיעים על האותות שלנו שנכנסים כמו רעשים. אוקיי, אז התכונות העיקריות של ה-System Identification, אוקיי, זיהוי מודלים מתמטיים והצגתם בצורה של פונקציות תמסורת, תהליכים, processes, מרחב המצד, מצב, state space, או הן במישור הזמן או במישור התדר. אנחנו יכולים לבצע שערוך של מודלים מסוגים שונים, כמו מודלים אוטו-רגרסיים, ה-AR, אוטו-רגרסיב, כמו ARX, RMAX, אוקיי, RMAX זה בעצם אוטו-רגרסיב, moving average, בוקס ג'נקינס, מודלי שגיאות. יש לנו מספר טכניקות שאנחנו יכולים להשתמש בהן, כמו נראות מרבית, שזה המקסימום likelihood, או מזעור חיזור השגיאות PEM, וזיהוי מערכות משנה. בין היתר היכולות של הכלי הזה זה שערוך של פרמטרים במודל בצורת עבודה אונליין, כלומר שערוך המודל כל צעד זמן שנכנסים לנו נתונים למודל. אנחנו ניתן לזה עוד דגש בהמשך, מה קורה כשהמערכת שלי משתנה בצורה פומית, בעצם קצת נגיעה בבקרה אדפטיבית. היכולות נוספות של הכלי הזה בעצם זה מידול וחיזוי מודלים של סדרות זמן, כמו ARMA, ARIMA, שזה ה-Integrated, זיהוי מודלים לא לינאריים, כמו Hammerstein-Weiner, ARX, שמכילים אי-לינאריות בקלטים או בפלטים, אם זה רוויה או אזורים מתים. זוהי מערכות לינאריות ולא לינאריות, באמצעות שערוך של מודלים שהוגדרו על ידי המשתמש, זה הגרי בוקס. אנחנו, במהלך הסשן הזה, אנחנו נעבור על הכלי, ואני אראה בהמשך גם דוגמה שהיא מראה בעצם איך אני יכול לבוא ולייבא את הנתונים, מה אני יכול לבצע על הנתונים שהבאתי,
ברגע שאני מוצא מודלים מסוימים, מה אני יכול לעשות איתם, איך אני יכול לעבוד איתם עם מטלאב ועם סימולינק, ובעצם איך זה עוזר לי ותומך בתהליך של הפיתוח. אוקיי, אז כיצד אנחנו משתמשים בסיסטם אידנטיפיקיישן? אוקיי, אני יכול לפתוח אותו או מהאפס או בפקודה. הכלי סיסטם אידנטיפיקיישן מספק לנו פונקציות של מטלאב, בלוקים של סימולינק וממשק גרפי אפ לבניית מודלים מתמטיים של מערכות דינמיות מתוני קלט פלט שנמדדו. אנחנו נתמקד בממשק הגרפי של המשתמש, כשהוא נוח יותר להצגה ולהבנה מבחינת התהליך. אז יש לנו את ההצגה, ניתוח ועיבוד מקדים של הנתונים, שהכלי בעצם מסייע לנו להבטיח שהנתונים המדודים אכן מייצגים את הדינמיקה של המערכת הנחקרת. הכלי מסייע לנתח ולתכנן אותות בדיקה על מנת להבטיח כי דינמיקת המערכת הנבחרת כראוי בנקודת עבודה מוגדרת. הכלי יכול גם להציע אפשרויות שונות לדגימה בקצבים שונים, להצביע על רכיבי אופסט שעושים לי בייס במערכת, להצביע על אי-ליניאריות וגבולות עבודה אפשריים. אנחנו יכולים לעשות, ברגע שאנחנו מזהים דברים כאלה, עיבוד מקדים, כמו להוריד רכיבי אופסט ולקבל מודלי שגיאות. אנחנו יכולים גם לשערך את המערכת במספר מודלים, אוקיי? כמו שאמרתי, אם זה פונקציות תמסורת, מרחב המצב, פולינומים, כל אחד עם הנוחות שלו ועל פי הנתונים. והחלק השלישי זה בעצם תצוגת תגובת המודלים. אנחנו יכולים לקחת את המודלים ולהכניס להם, להזריק אליהם קלטים ולראות את התגובה, האם זה באמת משהו שמתקרב למה שאנחנו צריכים, למשהו שאנחנו רוצים, ואם אנחנו בכיוון, או אנחנו צריכים לחזור צעד אחורה ולבצע שינויים כאלה ואחרים. אוקיי, אז שערוך המודלים, זה השלב השני בעצם, שהוא כולל הגדרה, הרצה ושערוך מודלים על פי הנתונים המדודים. בדרך כלל את הנתונים שלנו אנחנו ניקח ונחלק אותם לשתי קבוצות, של ה-estimation וה-validation. החלק של ה-estimation אנחנו נשתמש בו כדי לשערך את המודל עצמו, אוקיי, במספר צורות, וברגע שקיבלנו מודל שהוא קרוב לנתונים מהקבוצה הראשונה, אנחנו ניקח את אותו מודל ונשווה אותו לקבוצה של ה-validation, בעצם לאמת את המודל שמצאתי ולראות האם באמת הוא קרוב לעולם האמיתי, שלא עשיתי overfit או overtrained בתהליך שלי. אני יכול לקחת סט של נתונים אחד גדול ולחלק אותו לצ'אנקים ולחלק את זה לאסטימיישן ווולידיישן. אני יכול לקחת מספר דגימות שונות ולהחליט מה הולך לי לשערוך והאימות. אז בשלב הזה אנחנו נתמקד בשערוך. אוקיי, אז ניתן לנסות מספר שיטות שונות ומודלים במבנים שונים כדי לשערך את הדינמיקה של המערכת הנחקרת. את אותות המודלים שאנחנו מקבלים, אנחנו יכולים לאמת או לתקף אל מול נתוני הפלט המדודים. הכלי מאפשר לשערך מודלים באמצעות מספר מבנים מוגדרים מראש, בו זמנית. לאחר מכן ניתן להתרכז במודל מסוים ולבצע עבורו כיוונו נוסף. סוגי המודלים אפשריים או משפחות של מודלים אפשריים, יש לנו שערוך מודלים פרמטרים ליניאריים, כמו פונקציות תמסורת, מודלי מרחב המצב, state space, מודלים בצורת פולינומים ומודל רעשים. לאחר הגדרת המבנה, לאחר שהגדרנו את מבנה המודל, אנחנו יכולים לבחור את הסדר הרצוי של המערכת. אוקיי, מספר מבנים מאפשרים לנו לייצר ולבחון בצורה מהירה מספר מערכות מאותו הסוג אך מסדר שונה. עוד משפחה של שערוך שאנחנו יכולים לעשות זה שערוך מודלים לא לינאריים. במצבים רבים, מודל לינארי אינו מספיק בכדי לתאר את דינמיקת המערכת, ולכן ניתן לפנות ליצירת מודלים לא לינאריים כמו ARX, המרשטיין ויינר. משפחה נוספת זה שערוך מודלים א-פרמטרים, אוקיי, זה קבלת תגובת התדר באופן ישיר מהנתונים. זה יעיל מאוד לניתוח מהיר של הנתונים ולזיהוי תכונות מרכזיות כמו קבועי זמן, תדרי תעודה, רוחב פס, אוקיי, ה-bandwidth. שערוך א-פרמטרים הוא משתמש בשיטות ניתוח ספקטרלי וקורלציות, סטטיסטיקיות. הכלי מבצע ניתוח ספקטרלי באמצעות טכניקות חלונות נתונים ומאפשר למצוא את מודל המערכת כולל מודל רעשים.
אוקיי, והאפשרות האחרונה זה שערוך מודלים של קופסה אפורה, גריי בוקס. במקרה כזה, למשתמש יש ידע מוקדם על המבנה המדויק של המערכת. אוקיי, אני יודע משוואות, אם זה במשוואות דיפרנציאליות במישור S, או אם זה משוואות הפרשים במישור Z, מערכות בדידות. ובמקרה הזה, המשתמש יודע את המבנה או הביטוי של המערכת, והוא רוצה להתאים את ערכי הפרמטרים לנתונים האמפיריים, לנתונים הניסויים שלי. אוקיי, אז במקרה הזה שקופסה אפורה, אני מכיר את המערכת, אבל אני רוצה לכוונן את הפרמטרים שלי בתוכה. במקרה הזה אני צריך לבוא ולהגדיר למערכת, אם זה עם קובץ MATLAB M-File, או עם קובץ C בצורה של MAX. אוקיי, MAX זה MATLAB Executable, C במעטפת MATLAB, ששם אני צריך בעצם להגדיר את הדינמיקה של המערכת, ואני יכול לבוא ולבצע כיוונון של הפרמטרים השונים. אוקיי, אז אחת מהאפשרויות שלנו לייצר את המערכת זה פונקציית תמסורת. אוקיי, שערוך של פונקציית תמסורת, אנחנו יכולים לבטא אותה בצורה של פונקציית תמסורת, זה אומר מונה ומכנה, כתבים ואפסים. אני יכול לתכנן את פונקציית התמסורת, אם זה בקוד של MATLAB, אם זה באפ. אנחנו יכולים להשתמש בנתונים הן במישור הזמן והן במישור התדר. המודלים שמתקבלים עבור המערכת הנחקרת, הם מאפשרים לנו לבצע תכן וניתוח של מערכות הבקרה. אם כאן עכשיו תכננתי, מדדתי את המערכת שלי, את הפלנט, אני יכול ללכת עכשיו ולתכנן את הקונטרולר, את הבקר שלי עצמו. במקרה הזה אנחנו יודעים להגדיר את המערכת שלנו כפונקציית תמסורת, במקרה הזה בגלל ה-System Identification, זה אובייקט מסוג IDTF, אוקיי? Identification Transfer Function, כלומר, פונקציית התמסורת הניתנת לזיהוי. במצב הזה אנחנו צריכים להכיר מעט את המערכת שלנו, לקבוע כמה כתבים וכמה אפסים יש לנו במערכת. אוקיי? האובייקט עצמו, הוא יאחסן את הנתונים האלה, ובעצם ימצא לי את הקדמים של הפולינומים במונה ובמכנה. אוקיי, זיהוי מערכות לא ליניאריות. אתייחס כאן לזיהוי של מערכות קופסה שחורה, black box וקופסה אפורה. אוקיי, gray box. אז שיעורך מודל קופסה שחורה, black box, לא לינארי. במצבים רבים, מודל לינארי אינו מספיק כדי לתאר את הדינמיקה של המערכת. במקרים כאלו, ניתן לנסות ולהשתמש במודלים לא לינאריים של קופסה שחורה, כמו מודלים מסוג ARX והמרשטיין ויינר. מודלים לא לינאריים מסוג ARX הם גמישים וניתנים להרחבה, ועל כן הם יכולים לזהות אי-לינאריות באמצעות גלים, wavelet, רשתות עצביות, neural networks, פונקציות לינאריות למקטעים, זה ה-piecewise linear, ויצא חלוקה, tri-partition. מודל מסוג המרשטיין-ויינר הוא בעצם מודל לינארי בו ערוצי הקלטים והפלטים עובדו, עקב אי-לינאריות סטטיסטיות כמו רוויה, או אזורים מתים. כלי ה-System Identification יכול לזהות את הרכיבים הלא לינאריים בערוצים, זאת בנוסף לרכיבים או אלמנטים לינאריים. אוקיי, אני יכול להפריד בעצם את המערכת עם מודל של רעשים. אם יש לנו אי לינאריות מורכבת ולא יודע בערוצי הקלט פלט, אנחנו יכולים לזהות בצורה גנרית קירובים לביטויים המתמטיים האלו. הקופסה האפורה, ה-Gray Box, אוקיי, במקרים רבים, למשתמש יש את הידע על המבנה המדויק של המערכת. אם המודל יכול להיות מבוטא כמערכת של משוואות דיפרנציאליות, אוקיי, במישור S, או משוואות הפרשים במישור Z, עם פרמטרים לא ידועים, המודלים הלא לינאריים האפורים מאפשרים שערוך של הפרמטרים במערכות הללו. כדי לעבוד בשיטת קופסה אפורה, ה-Gray Box, יש לספק את המשוואות הדיפרנציאליות או משוואות ההפרשים בקובץ MATLAB M-File או קובץ MAX כמו שציינתי. קבצים האלה צריכים להחזיר את הנגזרות של המצבים, ה-States, ואת הפלט בזמן נתון. זאת כפונקציה של הקלט של האינפוט שהגדרנו והמצבים השונים והפרמטרים. שיטה הזאת היא יעילה כאשר יש לה משתמש Legacy Code, קוד שכבר היה בשימוש, נבדק, אם זה ב-C או Fortran, ומייצגים את דינמיקת המערכת. אני רק אציין פה, מודלים לא לינאריים שמיוצרים בשיטת גריי בוקס הם יכולים להיות מחושבים במספר שיטות, אם זה מודלים סטטיסטיים, זה אומר ללא מצבים,
מודלים דינמיים או מודלים של סדרת זמן, שזה ללא קלטים במקרה הזה. אוקיי, מודלים של סדרות זמן, time series, שילוב וחיזוי רעשים. הכלי System Identification הוא מספק גם יכולות של חיזוק של predict או forecast, בהינתן מודל של סדרות זמן, time series, ואופק חיזוי לאחר הגדרת הנתונים. הכלי מחשב את התגובה החזויה העתידית על פני אותו אופק זמן. בשיטה זו, על המשתמש לספק מידע בנוגע לקלטים עתידיים כארגומנט קלט. למשל, אנחנו יכולים להחליט האם אנחנו רוצים את מודל הרעשים ביחד עם מודל המערכת המזוהה. אני אציין פה, תנאי ההתחלה עבור הפורקאסט מחושבים בצורה אוטומטית על פי נתוני העבר שהוגדרו כבר במערכת. זה במטרה שתהיה לנו החלקה בין החלק הידוע לחלק של הפורקאסט, החלק שאנחנו רוצים לעשות לו פרדיקציה. אוקיי, שיעור פרמטרים אונליין. אוקיי, אז ישנם מקרים שבהם דינמיקת המערכת משתנה באופן פתאומי, שינויים יכולים לנבוע מכשל במערכת, שינוי בהגדרות בקונפיגורציית העבודה. למשל, אם כנפי מטוס אשר נשברים תוך כדי הטיסה, או מערכת לפיזור חום בתחנת כוח, שבה נכנס מחליף חום לפעולה, אז שם עם כנפיים שנשברות זה שינוי פתאומי, מחליף חום שנכנס לפעולה זה שינוי איטי. כאשר שינויים פתאומיים כאלו מתרחשים, רצוי לקבוע בצורה אוטומטית, כי הם אכן התרחשו וכיצד המערכת צריכה להגיב. אוקיי, לדברים כאלה, לצורת עבודה כזאת, קוראים בעצם בקרה אדפטיבית. אנחנו נשתמש בזה כדי לבוא ולשנות את הבקרים שלנו, או כדי להרים לפחות דגל, להגיד, יש לי כאן בעיה עם מערכת מסוימת עבור תחזוקה. יש לנו מספר פונקציות ובלוקים שאנחנו יכולים לבצע שערוך פרמטרים עבור שינויים פתאומיים, כמו שיטת ריבועים הפחותים או לייצר פולינומים. שיטות אלו משערכים את הפרמטרים בכל איטרציה בה נכנס נתוני חדשים. ישנו גם ממיר סוגים המאפשר להמיר מודלים שזו בשיטות ARX או RMAX למודל מסוג מרחב המצב, State Space. חשוב לציין כי החלק גדול מהפונקציות ויכולות אלה נתמכות בייצור קוד. כלומר, אנחנו יכולים להשתמש ביכולות אלו ברמה סימולטיבית ובהמשך לייצר קוד לחומרה מסוימת ולהשתמש במכניזם של ה-Online Estimation עבור כיוונון אוטומטי. אוקיי, אימות והשוואת תוצאות המודלים. כלי ה-System Identification מאפשר להשוות בין הפרמטרים אשר מתקבלים מהמודל המשוערך, ה-Estimated, לבין הפלטים אשר מדדנו, ה-Validate. אתם זוכרים בהתחלה אמרתי שאני אחלק את הנתונים שלי ל-Estimated ו-Validation, אז עד עכשיו דיברנו על מה אני עושה עם הנתונים של קבוצת הנתונים של ה-Estimated, השערוך. ברגע שכבר מצאתי את המודל של הרכת, אני בעצם יכול לקחת את זה, את המודל, להזריק לו את הנתונים של הוולידיישן ולראות, או להזריק לו נתונים חדשים ולהשוות אותם לוולידיישן, לראות כמה קרובות התוצאות שלי. אני יכול לוודא שמודל המערכת שקיבלנו אכן מייצג באופן מדויק את המערכת במציאות, את המדידות הנוספות. כמו כן, יש פונקציות עזר שנותנות לנו מדד על כמה תוצאות שלנו מתאימות לנתונים. למשל, האם סדר המודל מתאים או שהוא אמור להיות גבוה יותר, כמה מדויק זיהינו את דינמיקת המודל, והאם מודל הרעשים או השגיאות שלנו הוא משמעותי. אנחנו יכולים להציג מספר מודלים בצורה סימולטנית, אחד על גבי השני, הן במישור הזמן או במישור התדר. גרפים אפשריים זה תגובת התדר, תגובת מעבר, כתבים, אפסים. אוקיי, בשלב הזה אני רוצה רק כדי שתרגיש את הכלי, אני אעבור סביבה של המטלאב. אוקיי, אני יכול לפתוח את הכלי דרך apps. אוקיי, apps זה ממשקים שנכנסו בגרסאות האחרונות, ובמקרה הזה יש לי כל הכלים, אבל יש לכם תחת קונטרול את ה-System Identification. אתם יכולים לבחור אותו דרך ה-apps, או דרך ה-Command Window, לרשום System Identification, אוקיי, הנתונים שאנחנו נעבוד איתם זה נתונים מדודים של מנוע,
אוקיי, אנחנו הכנסנו פה נתונים של קלט ופלט, זה היה בעצם האות למעלה, בצד ימין, האות שהכנסתי למנוע, אוקיי, ולמטה זה בעצם אות הפלט, שהוא מראה לי בעצם את הזרם עליו. זה מה שאתם רואים כאן, זה האדיטור, זה הלייב אדיטור, שבעצם זה האדיטור החדש, שמאפשר לי לבוא ולכתוב את הקוד, ותוך כדי לבוא ולראות את הפלטים. אני לא צריך לפתוח חלון נוסף, אני לא צריך לעבור בין חלונות, אני רואה בעצם את הגרפים והתוצאות שלי באותו חלון. אז יש לנו את הקלטים והפלטים, הם נמצאים גם ב-workspace, אוקיי, יש לנו כאן בעצם את האינפוטים, את האוטפוטים, זמן הדגימה, שזה 2 מיליסק, אוקיי, ואני כרגע פתחתי את ה-System Identification. אוקיי, ה-System Identification, אני יכול לעשות את זה גם ברמה של MATLAB וגם עם הממשק, אני עושה את זה עם הממשק רק כדי שיהיה יותר נוח לעקוב ולהבין. אז השלב הראשון זה בעצם להווה את הנתונים. אוקיי, כשאני מהווה את הנתונים, אני יכול לבחור איזה נתונים באיזה צורה אני רוצה להווה אותם. הנתונים שלנו הם נתונים לאורך זמן, אז זה יהיה Time Domain Data. בעצם מה שאני אבחר אותו, הוא מאפשר לי להשתמש בכל הנתונים שיש לי ב-workspace. אז במקרה הזה האינפוטים שלנו זה input, קוראים לו output שלנו, הוא משתנה בשם output. לנתונים שלי אני אקרא motor data. אוקיי, הזמן ההתחלה שלי הם היו 20 שניות, אבל זה מתחיל מ-0, וזמן הדגימה זה בעצם 2 מיליסק, אבל זה משתנה בשם TS. אוקיי, ואני אעשה עכשיו import. והשלב הראשון שהוא עשה עכשיו, הוא בעצם הביא לי ל-System Identification את הנתונים שלי. אוקיי, אני רואה כאן את המוטור דאטה. יש לי כאן באמצע את התחת operation, יש לי את ה-working data, זה בעצם סט הנתונים שעליו אני עובד. אז ציינתי שאני יכול להביא את הנתונים ולעשות עליהם, רגע אני אגדיל את זה פה, אני יכול להביא את הנתונים ולעשות עליהם pre-process, אז אני כרגע הנתונים שהבאתי, אני יכול לעשות להם, להפריד ביניהם, אני יכול לעשות להם filtering, במקרה הזה אני אוריד את הממוצע, את ה-offset בעצם, אוקיי, וקיבלתי כאן עכשיו סט נתונים דומה, אבל הוא ללא ה-offset, אני יכול למשוך אותו ולהגיד, אוקיי, אני רוצה להמשיך לעבוד עליו, אמרנו, ה-working data זה הנתונים שעליהם אני עובד, אז אני עובד על נתוני המנוע ללא הממוצע. את אותם נתונים עכשיו אני יכול קודם כל לבוא ולראות, יש לי כאן time plot, אוקיי, את ה-checkbox, ואני יכול לראות את הנתונים האלה שהבאתי עכשיו. אוקיי, בכחול זה הנתונים המקוריים שלי, בירוק זה בעצם בלי הנתונים שלי, בלי ה-offset. את הנתונים עכשיו, בלי ה-offset אני יכול לחלק, אמרנו, לשתי קבוצות של ה- estimation ו-validation. אז יש לי פה אפשרות לעשות select range. ב-select range אני יכול עכשיו לבוא ולהגדיר לו את הזמנים, והוא ייקח לי את הדגימות המתאימות. אז יש לי 20 שניות, אני אגדיר לו מ-0 עד 10. הוא לוקח לי בעצם חצי מהדגימות, מהדגימה הראשונה עד ה-5001. אני קורא לנתונים האלה motor data E, E זה ל-estimation, ועושה insert. נוספו לי כאן עכשיו סט נתונים שהוא מהווה חצי מהדגימות שלי. את החצי השני אני אגדיר לו מ-10 עד הסוף, עד 20 שניות. אז מ-10 עד ה-20 שניות. אוקיי, והוא לוקח לי בעצם את החצי השני של הדגימות, אני אקרא לזה motor data V, אוקיי, שזה הולך ל-validation, ואני אעשה לו insert. אוקיי, ועכשיו יש לי כאן, ואני אעשה close, עכשיו יש לי כאן את הנתונים המקוריים, את הנתונים pre-process שהורדתי להם את ה-offset, וחילקתי את הנתונים הללו לשתי קבוצות, ל-estimation ו-validation. באדום ה-estimation, בתכלת ה-validation, ועכשיו אני רוצה לקחת את ה-estimation ולעשות עליהם פעולות. אז אני אעבור אותו ל-working data, אני רוצה להשתמש עליו, ואת ה-validation, אני אקח, אעביר פה, יש כאן validation data שאני אשתמש בו בהמשך. אוקיי, עכשיו את הנתונים של ה-estimation, אני יכול לבוא ולבחור איזה צורה של מודל אני רוצה לקחת. אז אני יכול לבחור, אמרנו, פונקציות תמסורת, מרחב המצב, state space, תהליכים, פולינומים, מערכות לא ליניאריות, בכל אחת שאני אבחר פה, הוא בעצם ייתן לי את האופציות השונות לבוא ולערוך את המודל.
אז בואו ניקח משהו פשוט, ניקח את הטרנספר פונקשן. אוקיי, ברגע שאני בוחר את הטרנספר פונקשן, אמרתי אני צריך לבוא וקצת להכיר את המערכת. אני יכול לבחור כמה כתבים, כמה אפסים יהיו לי במערכת. אני יכול לבחור אם אני רוצה את זה, שזה יהיה רציף במישור S או בדיד במישור Z, אז אני יכול continuous או discrete. אוקיי, במקרה הזה רק לשם הדגמה, אני אקח מערכת עם שני כתבים ו-0, 1, ואני בוחר לו estimate. אוקיי, אז מה שהמערכת עכשיו תעשה, תיקח את הנתונים של ה-estimation, ותנסה למצוא מודל של, בצורת פונקציה תמסורת עם שני כתבים ו-0, 1. אוקיי, ואני רואה כאן שהוא סיים את זה. אוקיי, הוא בעצם עושה תהליך אופטימיזציה של least square מאחורי הקלעים. אני אסגור את זה, ומה שהוא עשה לי עכשיו, הוא יצר לי פה מודל, transfer function, אוקיי, על פי מה שהגדרתי לו, שני כתבים, 0, 1, ואת הסט נתונים של ה-estimation. עוד אפשרות שיש לי, אני יכול לבחור את ה-state space model, אוקיי, מרחב המצב. כאן אני יכול לבוא ולהגדיר לו את הסדר של מרחב המצב, מי ש... רק תזכור את מרחב המצב, זה בעצם מערכת שאני מגדיר לו את המטריצות והווקטורים, A, B, C ו-D. אני יכול לבוא כאן את להגדיר את הסדר עצמו, או אם אני לא יודע, ואני כזה יורה באפלה, אז אני יכול להגדיר לו כאן וקטור של, של סדרים, של סדר מסוים של המערכת, והוא יריץ לי בעצם את ינסה למצוא לי מערכת מסוג state space בסדר מ-1 עד 10. אוקיי, אז אני אעשה לו כאן עכשיו את ה-estimate. ובעצם כאן הוא בא ומייצר לי, הוא נותן לי את התוצאות ומצביע לי בעצם על התוצאה הטובה ביותר, מאיזה סדר ואיזה, ומה התאמה הקרובה ביותר. ואני יכול לבחור כל אחד מהם ולייבא אותם ל-System Identification. אז אם במקרה הזה אני אבחר את הסדר 3 ויעשה לו Insert, אני אבחר לו כאן את סדר 4 ויעשה לו גם Insert וסדר 5. אוקיי, עכשיו הבאתי את כל המערכות של state space מסדר שונה לסביבה שלי, ואני יכול לראות אותם, בוא נזכור פה, ואני יכול לראות אותם עכשיו עוד פעם ב-system identification. אוקיי? עדיין אני, זה רק, אני לא יכול עדיין לנתח את המערכת, אני רק הבאתי אותה לסביבה שלי במודל מסוים, transfer function במקרה הזה או state space. מה אני יכול לעשות איתם? אני יכול לבוא ולקחת את המודלים האלה ולראות אותם, יש לי כאן LTI Viewer, וברגע שאני אגור את המודל הרצוי, אז הוא יפתח לי בעצם חלון. אוקיי, פעם ראשונה שאתם תפתחו, אז הוא יגיד לכם, יש לכם כאן את האנלייזר, ואם אתם רוצים לראות בשור הזמן או התדר, אבל כאן עכשיו אני יכול לראות את האות שלי, את התגובה, ואני יכול לבחור כאן עכשיו לראות פרמטרים מעולם הבקרה. אם אני עושה לחצן ימני, אני עוד תחת קרקטריסטיק, אני יכול לראות את ה-Rising Time, Settling Time, אם אני עושה Settling Time, אני יכול לראות כאן מתי הוא מתכנס לי, אני יכול להגדיר גם את Settling Time, זה 3%, 5%, אני יכול גם לראות את זה כאן מבחינת, כאן במקרה הזה זה כניסת סטפ, אני יכול לבוא ולהגדיר לו למשל בודה, אוקיי, ולראות את זה בעצם את הערכים שלי במישור התדר, אוקיי, ולנסות לזהות את התדרים הבעייתיים שיש לי, וגם פה, לפי הגרף שאני בוחר, אני יכול לבחור את הקרקטריסטיקה, את התכונות שלו, לפי הגרף שבחרתי. אוקיי, אפשרות נוספת שאני יכול לעשות עם הנתונים האלה, זה to workspace, לבוא ולקחת אותם לסביבת עבודה שלי. אמרנו שאני יכול לעבוד גם במטלאב, גם בסימולינק, אני יכול לבחור את המערכת שלי ולגרור אותה ל-to workspace. אוקיי, ובעצם נוצר לי כאן משתנה חדש במטלאב, בוורקספייס עצמו, שאם אני ארשום עכשיו TF1, אז אני יכול לראות בעצם את המערכת שנוצרה לי. אוקיי, אז אני יכול לראות פה, אמרנו שיש לי כאן מערכת, בחרנו עם שני כתבים ו-0-1, אז אני רואה כאן שזה מסדר, המונה שלי הוא מסדר ראשון, זה אומר 0-1, המכנה שלי הוא מסדר שני, שני כתבים זה אומר מסדר שני, ואני יכול לראות פה את הנתונים השונים לגבי המודל שיבאתי. אם אני חוזר ל-System Identification, כדי לבחור את המודל הרצוי, יש לי כאן מודל Output, אוקיי, צ'קבוקס, אני אסמן אותו, אוקיי, וכאן במודל Output, במודל Output, אני בעצם יכול לבוא ולראות
את כל המודלים שהבאתי לסביבה שלנו ולראות בצד ימין את ההתאמה שלהם. אוקיי, אז אני רואה כאן שבאמת ה-State Space 3 הבאתי, יש שם התאמה של 85%, ה-Transfer Function היה התאמה של כמעט 83%, ואני יכול בצורה הזאת לבוא ולבחור את המודל המתאים ביותר. אוקיי, אני יכול גם להביא פה, להגדיר פה, כמו שאמרתי, לא לקחת רק מקבץ אחד של נתונים ולחלק אותו, תלוי כמה גדול הוא. אני יכול לבוא ולחלק, להביא מספר נתונים שונים, ושכל אחד מהקבוצות האלה, אני אחלק אותם לסטים של estimation ו-validation, וגם פה אני יכול לבוא ולהגדיר פה המון, המון סוגים של נתונים, כמו של מודלים, כמו שציינתי פה, אם זה פונקציות תמסורת, state space, פולינומים, מערכות לא ליניאריות. אוקיי, וכנ"ל ברגע שאמרנו ה-S3 שלי זה המודל עם ההתאמה הגדולה יותר, אני יכול גם אותו להביא ל-workspace. אוקיי, אני רואה שנוצר לי פה SS3. אוקיי, שכאן הצורה שלו ב-state space, ואני רואה כאן את המודל עצמו, אוקיי, שזה בעצם ה-X dot, ויש לי כאן את המטריצות והווקטורים של A, B, C ו-D, ויש לי כאן את הפלט. אני יכול לראות כאן את ה... סדר השונה, אוקיי, אז במקרה הזה אני רואה את המטריצה של A, את הוקטור של B, וקטור של C ואת הפלט Y, D במקרה הזה זה עם שגיאות, אני יכול אמרתי לציין האם אני רוצה שיהיה לי מודל של שגיאות או לא, במקרה הזה אנחנו לא הגדרנו לו, אז בגלל זה D כאן הוא 0, ואני רואה כאן את הנתונים שלי, ואני רואה כאן בעצם שהאחוז שלי של ה-estimation הוא מאוד גבוה, 98.85%. אוקיי, אז ראינו שאנחנו יכולים לעבוד עם הממשק, אני יכול לעשות את אותו דבר גם בפקודות במטלאב, אוקיי, ברמה של קוד, אני יכול גם לעבוד בסביבה של סימולינק. בואו אני אחזור למצגת. אז כפי שכבר ציינתי, אנחנו יכולים להשתמש בכלי גם במטלאב וגם בסימולים, שסימולים, מי שלא מכיר, זה דיאגרמת, סביבה של דיאגרמת בלוקים, שבה אני יכול לבוא ולתכנן את האלגוריתם שלי, זה סביבה שבעצם פועלת במעטפת זמן, ואני יכול לבצע את הסימולציה, והוא מתקדם שם על פי שיטה נומרית שאני בוחר. אז את המודל שמצאנו אנחנו יכולים להשתמש ולממש גם בסימולינק, אם על ידי המימוש עצמו של הביטוי המתמטי, או באמצעות בלוקים מוכנים, כמו למשל בלוקים של פונקציית תמסורת, שאני מגדיר פשוט את המקדמים של המונה והמכנה, או של מרחב המצב, שאני מגדיר לו את המטריצות והווקטורים של A, B, C ו-D. הדבר הזה מאפשר לנו למנף את שאר היכולות של סימולינק, כגון שילוב של מערכות שזיהינו עם מערכות נוספות מתחומים שונים, הגדרת קלטים ופלטים חדשים, או סגירת חוגי בקרה על מספר מערכות. אוקיי, אז לסיום, אנחנו הכרנו כאן היום את כלי ה-System Identification, מה זה ומה היכולות שלו. ראינו כי הכלי מאפשר מידול של מערכות מבוססות נתונים, קלטים, פלטים. הכלי הינו כלי משלים למידול מערכות ויכול לעבוד הן בסביבת מצב והן בסביבת סימולינק. אנחנו יכולים לבצע תכנול של המערכת הנחקרת, סימולציה של הביטוי המתקבל וניבוי, פרדיקציה או פורקאסט עבור ערכים עתידיים. תהליך העבודה הוא נתמך ב-Model Based Design. Model Based Design זה בעצם מידול של המערכת או תכן של המערכת שהוא מבוסס מודל. זה אומר שאני יכול לבוא ולקשר אליו את ה-requirement שלי, לתכנן על פי הדרישות, לייצר מזה קוד, כי ציינתי שה... היכולות של הכלי System Identification נתמכות בייצור קוד, ובעצם נבדוק את התכן שלי. ציינתי שקיים מכניזם שמאפשר לנו לעבוד בצורה של אונליין, ולזהות את המערכת גם כאשר מתרחשים שינויים פתאומיים, שזה בעצם עולם של בקרה אדפטיבית, והכרנו גם את צורת העבודה בצורת קופסה אפורה, ה-Gray Box, שמאפשר לנו לכוונן את הפרמטרים במערכת הידועה. אז אנחנו עכשיו נבוא ונצא לשאלות, אז אתם מוזמנים לרשום, יש לכם בצד ימין למעלה או בצ'אט או בקוויסטיין, אנחנו חצי דקה אנחנו נראה מה השאלות ואנחנו נחזור.
אוקיי, אז שאלה אחת ששאלו אותי פה, אוקיי, דווקא מהנדס בקרה, אז מי, אם יש לי עכשיו מערכת באמת, ואני רוצה, השאלה פה האם אני יכול רק בטכן חוגי הבקרה, כי הוא לא פחות מבין בדיזיין. אז כן, בין היתר המטרה של הכלי הזה היא בעצם, למשל למהנדסי בקרה, לא לבוא ולמדל לעומק את המערכת, הם לא צריכים להבין בתחום, יכול להיות שזו מערכת שהיא מאוד גדולה, מורכבת, מה שאכפת להם זה עכשיו לבוא ולסגור חוגי בקרה על, על מערכת מסוימת או תת מערכת, מה שהם צריכים, התהליך הוא לבוא ולמדוד, לשלוח או להזריק אינפוטים לאותה מערכת ולמדוד את הארטפוטים, ואז בעצם לעשות את הקירוב בצורה שראינו, אוקיי? אז תוכלו לקבל את המודל של הפלנט בעצם, ולהתמגד בטכן חוגי הבקרה עצמו. אוקיי, איך אני בא ומעצב את זה לפי הדרישות שלי. בואו נראה אם יש כאן עוד שאלה, תשארו איתנו. אוקיי, אז שאלה נוספת ששאלו פה זה מה היכולות שלי לגבי סימולינק? הראינו כאן את הממשק, אמרנו יש הרבה פונקציות, לגבי הסימולינק, אם אני אעבור, אפתח את המטלאב ואפתח את הסימולינק, אז יש לי כאן בעצם גם ספרייה, אמרנו יש לנו גם פקודות של המטלאב עצמו, יש לי ספרייה פה, בוא נגדיל את זה, של System Identification, אוקיי, שבתוכה יש לי בעצם גם תתי ספריות של Estimators ו-Models, שכאן בעצם אני יכול, אם שם הייתי צריך לבוא ולהגדיר את זה בתפריט, אז פה אני יכול לבוא ולהגדיר בלוק, או לבחור בלוק, ולהגדיר לו את המודלים או את הצורת קירוב שאני רוצה, בתוך הבלוק עצמו. אז יש לי כאן את ה-Estimators, שיש לי כאן Kalman Filter ו-Extended Kalman Filter, יש לי כאן גם אפשרות ל-Particle Filters, יש לנו כאן, אמרנו, דיברנו על השיטות של ה-AR, אז ה-Auto-Regression, אז יש לנו כאן Recursive Polynomial Model Estimators ו-Recursive Least Square Estimators, יש לנו גם כאן את האפשרויות למודלים השונים, אמרנו שיש לנו את ה-Black Box ו-Gray Box, אז יש לי כאן אפשרות למשל Non-Linear Gray Box, שאמרנו, כאן אני בא ומכיר את המודל שלי, אוקיי, ואני רוצה לבוא ולכוונן את הפרמטרים, אז אני צריך לבוא ולהגדיר לו את ההתנהגות של המערכת, אם זה בקובץ MATLAB M-File, או אם זה בקובץ MAX, שזה C במעטפת של MATLAB. אז כן, אז יש לי אפשרות כאן לעשות את זה, אמרתי, גם ב-MATLAB, גם ב-Simulink, וגם ב-App, כל אחד עם הנוחות שלו. אוקיי, בוא נראה אם יש כאן עוד שאלה. אוקיי, רצו רק שאני אחזור על צורת יבוא של הנתונים, כי אמרנו שבחלק הראשון אני בעצם הבאתי את הנתונים, ואחרי זה עשיתי לו pre-process והורדתי לו במקרה הזה את הרכיב של ה-offset, אוקיי, עשיתי את זה כדי, כי אני לא רוצה לקבל גם לא בטעות, שיהיה לי השפעה של הרכיב DC שלי על ה-estimation, אחרי זה מה שעשיתי חילקתי את הנתונים האלו ל- estimation ו-validation. אני רק אחדד את הנקודה הזאת, אלה הנתונים המדודים שלי שראינו פה, אוקיי, אם אני אוריד את החלקים האלה, אוקיי, אז יש לי פה בעצם את הנתונים המקוריים שלי, אוקיי, עליהם אני בעצם הוספתי, עשיתי את כל החלקים וחילקתי את זה ל-estimation ו-validation, במקרה הזה יש לי מספיק נתונים, אוקיי, דגמתי כל 2 מיליסק, ויש לי כאן על 20 שניות, בפועל, אם יש לי קריאה אחת שהיא ארוכה מאוד, אני יכול לבוא ולחלק אותה לצ'אנקים ולהחליט מה ילך ל-estimation ו-validation, אני יכול לעשות הרבה קריאות כאלה ולטעון אותן בחזרה לפה, אוקיי? ואז אני אראה פה פשוט את ה-data view, אני אראה אותן פיזית יותר. אם אני עובד במטלאב, אני אראה פשוט המון קריאות, אבל אין לי בעיה. ואותם אני גם מחליט למי הולך ל-estimation, מי הולך ל-validation, מה שכן צריך להיזהר, כמו בעולם של machine learning, שאין לי איזה overfit, שעשיתי overtrain,
שבמקרה לא מצאתי מודל שהוא מתאים מאוד לנתונים שהשתמשתי בהם, אבל אם אני אשלח נתונים חדשים אז אני אקבל בייס, אז צריך לבוא ולעשות מגוון של נתונים או מגוון של אינפוטים לאותה מערכת, ולקחת את הפלטים הרלוונטיים ואיתם לעשות את השערוך של המודל שלי. אוקיי, בוא נראה אם יש לנו עוד שאלות. אוקיי, אני לא רואה עוד שאלות, אז רק אני אציין שוב, אם יש לכם שאלות, אם אתם רוצים לפנות, אתם יכולים לפנות אליי פה במייל, aviasaf@systematics.co.il. אתם יכולים גם, אנחנו את התכנים האלה אנחנו בעצם נבוא ונפרסם במהלך הימים הקרובים, גם את המצגת, גם את הסרטון עצמו, את הוובינר, ואתם מוזמנים לפנות אלינו כל שאלות שיש לכם. אז תודה רבה לכם.